תודה רבה. ערב טוב, שלום עליכם. איזה זכות. אז מה שרציתי לגעת הערב זה נושא שהוא גם זקוק בעצם לבירור ולעבוד איתו, נושא שהוא בעיניי נושא נפלא, והוא פשוט סובב את החודש הזה, חודש כסלב, שזה בעצם להצליח לתרגל ניסים ביום יום. מה הכוונה לתרגל ניסים? המושג של נס זה מושג שהוא נשמע רחוק, הוא נשמע שהוא בדרך כלל נמצא באיזה בספרים כמו חומש וכאלה. נס, משהו שהוא בעצם לא קשור לעולם שלי הפנימי, אין לו, אין שום קשר. וככל שאני רוצה להיות יותר ברציונל מסוים, בהיגיון שפוי כלשהו, אז אני מוצא את עצמי רחוק מניסים. פשוט קשה לי להתמודד עם הדבר הזה. אולי אפילו קצת קשה לי להאמין בזה. ומה שאני רוצה לגעת הערב, זה בעצם לא רק להאמין בניסים, אלא לתרגל ניסים. נס זה דבר כמו כל הפעולות שאנחנו בעצם מבקשים במהלך החיים שלנו. אז נס הוא בעצם דבר שאני מבקש פשוט לתרגל אותו. בעצם הנס הוא מאפשר לי לחשוף את החיים שלי לתודעה יותר גבוהה. החיים שלנו יש להם תודעה נמוכה שהיא נוטה בעצם לפעמים לרדת למטה, כמו שכתוב, רגליה יורדות מוות, ספירת המלכות, הקרקע, היום יום, יש להם נטייה בעצם להוריד אותי עמוק, מה שנקרא, רגליה יורדות מוות. עולם הקרקע, עולם המציאות, העולם שבו אני פוגש את עצמי, יש לו נטייה להוריד אותי למטה. הנס הוא חושף אותי לתודעה יותר גבוהה, יותר עליונה, שקורית בעצם כמו איזה מעין הצצה מעולם אחר שמציץ לעולם שלי, שהוא בעצם מאפשר לי לגלות איזה מימד אחר, שהוא פשוט מביא איתו דברים טובים, רווחה, הרווחה, שמחה, ריפוי, המון דברים שבעצם הרבה פעמים אני לא מצליח להכיל אותם ביום יום המנמיך שלי. כשבעצם הנס הוא מבקש ממני לגדול. בעצם החיים שלי משקפים את תפיסת החיים שלי. איך שאני חי, המציאות שאני חי, היא משקפת בהרבה הרבה הרבה מובנים את תפיסת החיים שלי. יש לנו אמונה שלא הכל תלוי בנו, וזה גם נכון. אבל יש לנו גם אמונה שהרבה מאוד מהדברים שלא תלויים בי, הם לא תלויים בי, אבל הם לא תלויים בי כי הם ברמת התפיסה שלי שאני עוד לא מצליח בעצם לשנות אותה. אני בעצם מגלה שבהמון תחומים אני גם לא מרשה לנס להיות שותף בחיים שלי. בהרבה הרבה תחומים אני לא מאפשר לדברים שהם לא מהתפיסת חיים שלי להיות שם. יש רובד מסוים שזה בעצם כורח הנסיבות שאני חי. זאת אומרת, כל מיני מקרים שקורים לי, יש דברים טובים שקורים לי, מה שנקרא פוקסים,
או בלשון דתית, השגחה. איזה השגחה. ובעצם הרבה מהתפיסה של, הרבה מהחיים שלי, הם לא רק השגחה שמגיעה מלמעלה, הם גם חלק מהדבר הזה, כמובן, אבל הם גם השגחה שמגיעה ממערכת החיים שלי, שאני מחזיק אותה כל הזמן מאוד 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 קצר. לדוגמה, עם האמונה שלי, עם תפיסת החיים שלי, מאפשרת למצוא מערכת זוגית שיש בה כאב, כי אני לא מכיר זוגיות שהיא בעצם אין בה כאב, אני לא מכיר זוגיות שהיא לא מאפשרת מריבה על בסיס יומיומי. אז איכשהו יצא לי בהשגחה לפגוש משהו שהוא בדיוק תואם את זה, כיוון שאני לא מצליח בעצם לתפוס משהו אחר בתוך המערכת שלי. איך שאני מצליח לזהות שאני כל הזמן מוצא עבודות באופן נורא נורא מקרי או השגחתי, שהם מצאת החמה הצאת הנשמה ומשכורת מאוד מאוד זהומה, ואני מגלה שבעצם התפיסה שלי היא גם באופן מקרי בדיוק כזאת. זאת אומרת, אם אני אהיה אמיתי עם התפיסה שלי, אני אסתכל בדברים מסוימים שאני ככה תופס את החיים, שבן אדם צריך לעבוד קשה, להתאמץ, ואם אתה תתאמץ ותעבוד קשה כל היום, אתה תוכל לחיות. אבל אתה צריך להתאמץ ולעבוד קשה כל היום בשביל זה. פלא גדול. פעם אחת אני ליוויתי את הרב שלי לפני הרבה שנים לחתונה, הייתי מלווה אותו להרבה הרבה חתונות, ובאחת מהחתונות שליוויתי אותו היינו באיזה חתונת יער של אנשים מאוד מאוד נחמדים כאלה, חתונה קטנה שכל אחד בעצם קיבל ג'יפ, כל אחד מהאורחים, פלא גדול, ממש כאילו חתיכת הארדקור של חתונה, מה שנקרא, כל אחד מהאורחים קיבל ג'יפ ואנחנו לא קיבלנו ג'יפ. כנראה זה קשור לתפיסת חיים שלנו. אבל אנחנו לא קיבלנו ג'יפ, אבל קיבלנו במקום זה את המפיקה של האירוע, שם מאוד נחמדה. ובעצם פתאום הבנו, גם אני וגם הרב שלי הבנו די במקביל, שאנחנו הפכנו להיות בעצם קורבן למפיקה עצבנית מאוד. היא התחילה בעצם לטרטר אותנו וממש להתעצבן. להתעצבן בעצם בכעס גדול. ואז ניגש אליה בעצם הרב שלי באיזשהו שלב, ואמר, שאל אותה, תגידי, זה הכרחי העניין הזה שאת תצעקי עלינו כל הזמן? אז היא אמרה, בשביל מה אתם חושבים שמשלמים לי? אמרתי, וואו, זה גאוני מה שהיא אמרה עכשיו. אני זוכר שממש נחקק לי הדברים האלה, ממש מי שיש בו יראת שמיים דבריו נשמעים, הבנתי שהיא אומרת את זה במקום נורא נורא אמיתי. עד היום אני זוכר את זה, עברו 15 שנים מאז אולי, והבנתי שהיא באמת חשבה שעל זה משלמים לה, ולכן בכל פעם שהיא מתעצבנת, על זה היא מקבלת את התשלום. זאת אומרת, ובלי זה, זה לא מגיע לה. באמת כל פעם שאנשים הגיעו, המערכים, הזוג הקדוש, היא הייתה אפילו עוד יותר עצבנית. ובאמת, על זה היא התפרנסה, באמת, על זה שילמו לה. כיוון שזו תפיסת החיים שלה. ותפיסת החיים שלי היא תופסת אותי על חם, כיוון שהיא בעצם מגלה לי שהמון המון מהפעולות שאני חי בעולם הם פשוט שיקוף של תפיסת החיים שלי. זה נקודה מאוד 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 עמוקה, וגם אני חייב להגיד לכם אחים יקרים, גם נקודה מאוד כואבת, כי בעצם זו נקודה שפוגשת אותי בהמון מקומות שאני מצליח להגיד לעצמי, טוב, אני פה עדיין עוד לא פתוח. אני עוד לא מצליח להיות פתוח, אני עוד לא מאמין לזה פה או פה. משהו שם תופס אותי בתוך הסיטואציה הזאת. יש בזה משהו מאוד מאוד מיוחד, כיוון שאם אני אתבונן במהלך החיים שלי, אני אראה שיש דברים שאני מאוד מאוד שמח מהם, מאוד מרוצה מהם, מאוד
הם מאוד מחיים אותי, אני ממש מאושר בהם. ויש דברים שבחיים שלי שאני סגרתי אותם במילה שאומרת, שלוש מילים שאומרות ככה זה בחיים. זאת אומרת, הבנתי שככה זה בחיים. ככה זה בחיים שכשאתה צריך להגיע בזמן לאיזה מקום, אז אתה מבין שאתה צריך להתעצבן, כי אם לא תתעצבן, אתה לא תגיע בזמן. זו התפיסה שלי. או ש... כל מיני ומיני דברים כאלה ואחרים שבעצם משאירים אותי במציאות שהיא מציאות של קצה. רבי נחמן הוא דיבר על הדבר הזה שהוא הזכיר, עיקר הפרנסה היא בדעת. כך הוא מביא רבי נחמן. זאת אומרת, ככל שהדעת שלי מתרחבת, גם הפרנסה שלי מתרחבת. ואני לא מדבר רק על פרנסה שמתבטאת בצורה גולמית שלה, של ממון, של כסף. אני מדבר על פרנסה שאנחנו כל הזמן מתפרנסים, אנחנו כל הזמן ניזונים בעצם ממציאות החיים. בעיקר הפרנסה היא בדעת. זאת אומרת, ככל שהדעת שלי, אני מתרגל לזה שהיא מצומצמת בצמצום שלה, זה באמת מה שיזין אותי. ואני יכול לגלות מהי תפיסת החיים שלי לפי החיים שלי. זאת אומרת, אם אני אסתכל על החיים שלי לא מתוך מקום שופטני, אלא מתוך מקום שאומר, אני פשוט רוצה להתבונן במציאות חיי, שלום עליכם. במציאות חיי, אני רוצה להתבונן, בלי שפיטה, בלי אשמה, פשוט להתבונן מה הולך שמה, אני אנסה לראות מהי התפיסה שמאפשרת כאלה חיים, ומה היא לא מאפשרת. איזה חיים היא לא מאפשרת שיהיו. זאת אומרת, אפילו דברים שאני נורא נורא רוצה שיהיו, אבל תפיסת החיים שלי לא מאפשרת לדברים האלה להגיע. עיקר העניין של הנס, זה בעצם להרחיב לי את תפיסת החיים. באיזשהו מקום לשחרר אותה. היא נעולה, ובעצם העניין של נס, מלשון נס להתנוסס כמו עמוד כזה גבוה, הוא פתאום מאפשר לי מציאות של לשחרר את עצמי מעצמי. ממש ככה. כי הכלא הכי גדול שאנחנו שרויים בו, זה הכלא של עצמנו. לשחרר את עצמי מעצמי. זאת אומרת, אני לא מחויב לכל הפיצי הילדות האלה. אני לא מוכן להיות מחויב אליהם. שהם ימשיכו להנחות לי את החיים. התפיסות האלה הן בעצם תופסות אותי תפיסות של מה זה פינוק ומה זה לא פינוק, מה זה אדם שהוא מוסרי ומה זה אדם שהוא לא מוסרי. כל הדברים האלה בעצם זה תודעות בתוך תודעות בתוך תודעות, שכל הזמן יש רובד יותר פנימי ויותר עמוק, שכדי שאני אצליח להרחיב את הרובד שאני מונח בו כרגע ברובד שהוא עמוק יותר, אני מאפשר מקום לניסים להיות גלויים בתוך החיים שלי. בעצם הבקשה שלי היא ללמוד לתרגל ניסים בצורה יומיומית. יש ניסים גדולים שקורים, אבל דווקא הניסים האלה זה לא מה שאני רוצה לעסוק בו הערב. אני רוצה לעסוק דווקא בניסים הקטנים, כי הם כן בידיים שלנו. ניסים של שינוי תפיסת החיים שלי. הניסים הקטנים, הם יכולים לאפשר לניסים הגדולים לבוא. כל דבר, תמיד הכלל הוא, שכשאני מחפש דבר גדול, לעולם הבחירה שלי היא לא מול הדבר הגדול. תמיד הבחירה שלי היא מול הדברים הקטנים. הדברים הקטנים יכולים להביא לדברים הגדולים. יש שני מושגים שנקראים חיי העולם הזה, ומושג שני שנקרא חיי העולם הבא. חיי העולם הזה מביאים לחיי העולם הבא. עולם הזה זה בעצם התודעה שאני נמצא בה עכשיו. חיי העולם הזה זה שאני מסכים לחיות את זה. זאת אומרת, ככל שאני חי חיי העולם הזה, אני מצליח להיות מחובר אליהם בצורה נכונה. אני יכול להיחשף לחיי העולם הבא. חיי העולם הזה זה מציאות שאני פשוט מסכים להיות בחיים שלי. עם התפיסה המורידה שלי, אני מסכים להיות שמה. אבל אני מוכן
לחקור את זה, לחיות את זה, אני מוכן לבחון את זה, אני מוכן להיות שם בנוכחות במהלך היום הזה, היום הזה, לחיות שם. ויש מושג שנקרא חיי עולם הבא. עולם הבא זה משהו שאנחנו מאמינים בו כחלק מהתנועה שלנו, של מה שקורה אחרי העולם הזה. אבל גם יש עוד אלמנט של עולם הבא שרבי נחמן הוא עוסק בו הרבה, שנקרא של תודעה, תודעת עולם הבא. תודעה של מעין עולם הבא, זה תודעה שאני מאפשר לעולם לבוא לתוכי, לעולם הבא. זאת אומרת, הבא בדיוק, הבא פנימה. זאת אומרת, כל הזמן יש עולם שהוא פשוט מגיע. וכדי לאפשר לעולם הבא לבוא, אני צריך להרשות לו. אם אני לא מרשה לו, אז אני לא בן העולם הבא. אני לא מבין את העולם הבא, פלא גדול. זאת אומרת, אם אני לא מצליח להרשות לעולם הבא לבוא, אני נשאר בתוך העולם הזה המון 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 זמן. אני לא מרשה לתודעה חדשה לבוא פנימה. חלק מהרפואה שלי היא לאפשר לעולם הזה שהוא יסכים לעולם הבא. להסכים לעולם הבא לבוא פנימה לתוכי. העולם הבא, מערכת החוקים שלו היא שונה לגמרי מהעולם הזה. זאת אומרת, היא מערכת חוקים שפועלת בצורה אחרת לחלוטין. למעשה, כשאני מסתכל על מערכת החוקים הזאת עם העיניים של העולם הזה, אז העולם הבא הוא נראה לי עולם מאוד מאוד לא הגיוני. או בכלל, כשאני מסתכל על נס, ואתה שואל אותי בעצם, אתה מאמין בניסים? אני אגיד לך, תקשיב, נשמה, תהיה הגיוני. זה לא הגיוני כל הסיפור הזה שאתה מעלה. תצא מהללנד הקדושה שלך ותרד ארצה. אבל בעצם כשאני באמת מסתכל ואני אומר, זה לא הגיוני שאני אחיה ברווחה כזאת או בטוב כזה או באהבה כזאת, אני לא מאמין בזה, זה נראה לי מנותק, זה נראה לי לא קשור לחיים שלי, זה נראה לי לא רואה את המקומות שבהם אני נמצא. בתודעה של העולם הבא, העולם הזה הוא לא הגיוני. פלא גדול. בתודעת הנס, המציאות שבה אני חי היום היא לא הגיונית. זאת אומרת, תודעת הנס אומרת לי, תנסה לתרגל הסתכלות מהנס עליך. יש לנו לפעמים, אנחנו יכולים לראות את זה בדברים כלפי החיים שלנו, שלפעמים אתה רואה צורת חיים שחיית בה במשך שנה, שנתיים, שלוש שנים, ארבע שנים, ופתאום יצאת משם איכשהו, היה לך המון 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 ספקות לצאת משם, והחלטת איכשהו לצאת משם, ואתה מסתכל פתאום במרחב של 10 שנים רטרואקטיבית, ואתה אומר, בונה, אני לא מאמין שחייתי בצורה כזאת הזויה. לא מאמין שחייתי בצורה כזאת הזויה. אבל זה היה נראה לי הכי הגיוני, ואז זה היה נראה לי שהזוי לחיות בצורה שהיום אני חי בה. אבל פתאום היום שאני מסתכל על המערכת הזאת, אני אומר, אני פשוט לא שפוי. אני לא יודע איך הייתי יכול לחיות ככה. לכן התודעה של הנס היא תודעה מאוד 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 עמוקה, שבעצם מגלה לי שמה שאני חושב שהוא ההיגיון שלי, הוא מאוד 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 מסוים. זה היגיון, זה באמת מערכת הגיונית, אבל זה מערכת הגיונית של אפונה. זאת אומרת, אני חי במערכת ההגיונית של האפונה, אני בעצם מוצא את עצמי, אם היה לי את הסיטואציה, זאת אומרת, אין לי את הסיטואציה, אבל אם היה לי את הסיטואציה, הבן אדם שלידי לשים גיר על השולחן בינינו ולהגיד לו, עד כאן אני, ומפה אתה. אז הייתי יכול להגיע למקום הזה. אבל אין לנו שולחן כזה ירוק, כמו שפעם היו מייצרים. אז אנחנו עושים את זה בדברים אחרים. בעצם אני מגלה בכל מיני סיטואציות שאני מתחיל לחיות חיים כמו של אפונה. ממש ככה. ויש לי בקשה עמוקה להגדיל ולהרחיב את התפיסה הזאת, שהיא פשוט תלמד להתרחב, לגדול ולצאת מעצמה. האריז"ל מביא שיש מושג שנקרא עולם הבא, שזה העולם שבא, שזה פשוט תובנה שאני מצליח פתאום להיחשף, ויש מושג שנקרא לעתיד לבוא, שאני מגיע לעתיד שלי, פלא גדול. שזה משהו חיצוני שגרם לי בעצם לשבור את תפיסת החיים של ההווה שלי, כדי לאפשר לעצמי לבוא לעתיד חדש יותר, טוב יותר. שתי הפעולות האלה הם בחינת תודעה
ניסית, הם תרגול ניסי. התרגול של הנס בעצם אומר לי, נס זה דבר לא הגיוני, כשאני חושב עליו. הוא מוזר, הוא כמו שפתאום ייבקע המים לשתיים, הוא כמו שפתאום יצאו צפרדעים מאיזה תנור. זה משהו מוזר, זה משהו שהוא לא הגיוני. אבל כשאני מתחבר לתודעת הנס, אני אומר, זה מאוד הגיוני, איך שאני חי היום זה לא הגיוני. יש סיפור שאני מאוד מאוד אוהב, שמספר אותו המגיד מדובנה, על איזה מלך אחד שהיה לו בן שהם לא הסתדרו כל כך טוב, והמלך כנראה לא יודע, היה לו כל מיני תרגילים בהורות, הורות לא מודעת כזאת, היא מעניינת, והוא החליט לשלוח את הבן שלו לשלוח אותו, להפקיר אותו. אמר לו, תקשיב, נמאס לי לך, אני שולח אותך, לך תסתדר בחיים, אתה ילד בעייתי מאוד. ההוא מסכן הגיע לאיזה כפר, הלך קילומטרים, לא היה לו מה לאכול. פתאום בא אליו יום אחד איזה איש עיקר, איש כפר כזה, אמר לו, שמה, אתה רוצה אוכל? אומר לו, כן. אומר לו, אצלי תעבוד קשה, אבל מה, כל יום אני אתן לך כיכר לחם. יופי. התחיל לעבוד אצלו, לקבל מכות, לחטוף כללות, ומרוב כל הטראומות שהוא עבר, כבר שכח לגמרי מי הוא. פשוט שכח לגמרי שהיה פעם בן מלך. בינתיים הזמן עובר, עוברים כמה שנים, אבא שלו מאוד מאוד מתגעגע אליו, אומר, אני רוצה לפגוש את הבן שלי, איך אני אפגוש אותו? אמר, אני אעשה בכל עיירה של הממלכה, אני אעשה משפט, דין ומשפט. הוא עובר מממלכה לממלכה, ופתאום, באחת מהמקומות, פתאום הוא מגיע, יש שם תור, והוא רואה את בן המלך עומד שם בתור, מנסה לדחוף את האנשים, הוא מבין שבן המלך לא מזהה מי הוא. אז הוא מבין שבן המלך לא מזהה מי הוא. והשרים מזהים מזה בן המלך, והמלך מזהה מזה בן המלך, רק בן המלך לא מזהה מזה בן המלך. הוא אומר לו, כן, מה המשפט שאתה רוצה לדון? הוא אומר, יש לי משפט שאני רוצה לדון עם המעביד שלי. בינתיים עברו שנים, המעביד שלו הראשון כבר מת, נהיה הבן שלו שהיה אכזרי פי כמה, במקום לתת לו כיכר, נתן לו חצי כיכר לחם. אומר לו, שמע, אני כל יום מקבל חצי כיכר, והיום הוא אמר שאני עשיתי לא טוב את העבודה, והוא לא נותן לי את החצי כיכר שלי. אומר לו המלך, על זה אתה רוצה להתלונן? אומר לו, כן. אומר לו, על חצי כיכר לחם? אומר לו, כן, והוא בוכה. בן המלך בוכה, הוא בסבל, הוא בייסורים, הוא בגיהנום. אומר לו, שמע, בני אהובי, אם רק היית זוכר מי אתה, אתה בכלל, ההתמודדות שלך לא הייתה עם איש הכפר האלים הזה. היה לך את כל השפע שבעולם, את כל האוצרות שבעולם. אבל עדיין ההתמודדות שלך היא על חצי כיכר לחם שאתה מקבל או לא מקבל. הניצחון שלנו זה לא לקבל את החצי כיכר לחם הזה. הניצחון שלנו זה לפרוץ את מערכת החשיבה שלנו. אם אני לא פורץ את מערכת החשיבה שלי, היא לאט לאט מחסלת אותי. זה דיבור קשוח, אבל זה בעצם מה שהיא עושה. היא גורמת לי למחלות כרוניות, היא גורמת לי ללחצים, גורמת לי להלקאה עצמית בלתי נפסקת, לאשמה מאוד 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 גדולה. היא גורמת לי למשוך אליי אנשים לא נעימים, אנשים עם נטייה של ניצול או נטייה לאלימות. ברגע שאני מצליח לפרוץ את המערכת של החשיבה של עצמי, זה נס. זה הנס. זה הנס. נס הוא מחוץ לטבע. ברגע שאני מצליח לשנות משהו מהטבע שלי, בתפיסת החיים שלי, זאת אומרת, לא שינוי של להפעיל שריר. אני לא מדבר על להפעיל שריר, לעשות איזה כפייה פנימית לעצמי, אלא אני מדבר דווקא על שינוי יותר משמעותי ויותר מהותי. אני מדבר על שינוי של לשנות משהו מהטבע שלי בתפיסת חיים שלי. זה תודעה של נס. פלא גדול. בפעם הראשונה שאני מסתכל על רובד הנס, זה נראה לי משהו גם מנותק וגם קצת לא אחראי כלפי החיים שלי. אני
אני יכול להתעצבן כשמישהו בעצם מביא איתו תודעה ניסית, אני אומר, אני מסתכל ואני אומר, הבן אדם הזה הוא ממש עולה לי על העצבים באופן עקבי. אוקיי, הוא עולה לי על העצבים, זה נכון? אני צריך לחקור את זה. יכול להיות שגם במקרה הבן אדם קצת מעצבן. אבל גם יכול להיות שאני עדיין בתוכי לא מרשה לתודעה חדשה להסתנן לתוך התודעה הישנה שלי. זאת אומרת, כדי לאפשר לנס לקרות, אני צריך לשחרר משהו בתובנות שיש לי על החיים, בסימני קריאה שיש לי על החיים. אני יותר מדי נוקשה עם תפיסת החיים שלי. הנוקשות הזאת היא לא מאפשרת לתודעה חדשה לחדור. הניסים הם כמו אבאמים כאלה שנמצאים באיזה עולם מקביל ורוצים להיכנס פנימה ולשתף אותי מהתודעה שלהם, לשלוח איזה הצלה, איזה לשלוח יד, לתת יד. ואני אומר להם, לא, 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 אני לא, אתם נראה לי מה זה מדומיינים. ואומרים לי, אתה נראה לנו מדומיין. כן. אני רב עם הניסים שלי, ולכן אני לא מאמין בהם, כי אני נמצא במציאות שאני רב עם הניסים שלי. אני רב עם העולם הבא. אני אומר לו, אל תבוא. אנחנו נתקשר אליך. אל תתקשר אלינו. כן. כן. העולם הבא הוא בעצם כל הזמן באופן טבעי הוא בא. הניסים הם מגיעים כל הזמן. יש להם מערכת חוקים שלמה, ככה מהשילוח מביא, של הניסים יש מערכת הגיונית שלמה שאני פשוט לא מבין אותה, כיוון שהיא לא בהיגיון שלי. אבל אם אני אאמין בה, אני אוכל להרחיב את ההיגיון שלי להיות היגיון דומה להיגיון של ניסים, ויש בזה המון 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 רבדים. בקשה עמוקה להצליח להיות בקשר עם המקום הזה. חלק מהתרגול שמאפשר להיות בקשר עם המקום הזה, ללמוד לקחת הפסקות מהיום יום שלי. פלא גדול. מה הכוונה לקחת הפסקות מהיום יום שלי? נשמע מאוד הגיוני. יש לנו את היום יום, והוא מין דבר כזה שדי קורה כל יום. אנחנו קמים בבוקר עם המצב רוח שלנו, אנחנו פוגשים אנשים, לפעמים אנשים שהם אפילו אנחנו פגשנו אותם גם אתמול, ואנחנו מגיבים אליהם בהמון צורות שהן כרוניות, חוזרות על עצמם. מה זה לקחת הפסקה מהיום יום? זה לחזור לעצמי באמצע היום ולראות פתאום את עצמי בלי היום שלי. לכל אחד יש איזה משהו שהוא מאפשר לו לקחת הפסקה מהיום יום שלו. זה משהו שגורם לך, לך, לחזור לגוף שלך, לאישיות שלך, למי שאתה, ופתאום להסתכל על החיים ולהגיד, יו, איזה דבר, בוא נה, התרחקתי, חבל על הזמן, אני חי בסרט. מומלץ מאוד לגלות מה הוא הדבר שעוזר לך לצאת, לקחת הפסקה מהיום יום שלך, ולהרבות בו. כיוון שכל פעם שאתה לוקח הפסקה מהיום יום שלך, הדעת שלך מתרחבת. אני בעצם יוצא מדעת האפונה שאני מפתח לעצמי במהלך היום יום, משקיע אותה, מלטף אותה, מדבר איתה. אני יוצא מהסרט הזה ואני יוצא פתאום עם מציאות אחרת. בן אדם נמצא במערכת צבאית, הוא יוצא הביתה בסוף שבוע, הוא יוצא מהיום יום שלו, הוא לוקח הפסקה. לפעמים זה לא עוזר לו, כי הוא מדבר בעצם על הצבא כשהוא לוקח את ההפסקה. ואז הראינו להם, ואז עשינו ככה. אני בשירות הצבאי שלי תמיד הייתי יוצא גרוע, אז היה לי קל להתנתק מהסיפורים האלה. זהו, בוא לא נדבר על זה. בעצם כשאני מצליח לקחת הפסקה מהיום יום שלי, זה אומר שאני מסתכל פתאום במבט שפוי על המציאות שבה אני מתנהל
ואני יכול לבחור פתאום אם אני רוצה לחזור לאותה מציאות, או שאני רוצה פתאום לנשום מזה אוויר, למלא את חלל המוח שלי בתודעה חדשה. גלה לכם סוד נפלא, את התרגול שלי יש לצאת מהיום יום שלי, בזמן שאני זוכה לשבת עם אשתי בבית קפה על כוס קפה. פלא גדול, כן. פעולה פשוטה שישר מחזירה גם לי וגם לה את עצמנו לעצמנו, ואנחנו לוקחים הפסקה ממציאות החיים. עדיף שהתרגול שלך, לקחת הפסקה מהיום יום שלך, יהיה תרגול שהוא בעצם משהו לא יקר, נגיד לא לנסוע לאמריקה 3 חודשים, כי זה דבר שאתה תוכל לעשות רק פעם בהרבה זמן. והנקודה שאנחנו רוצים זה בעצם לפתח משהו שיאפשר לי לקחת הפסקה במינון גבוה מהחיים שלי. זאת אומרת שיהיו ניתוקים בתדירות גבוהה שיאפשרו לי פשוט, שלום עליכם, שיאפשרו לי פשוט להיות נוכח יותר בתוך המציאות. הנס הוא לא גורם לי להיות מנותק מהמציאות, הוא גורם לי להיות מפוקח כלפי המציאות. זאת אומרת, המציאות יש בצד מסוים שאני נרדם בתוכה, אני נעלם. מה זה מצב לא כל כך בריא? כשאני מתעורר מהמציאות פעם בכמה שנים, ואז אני חווה את הכאב של הפער, ואני חוזר לישון, אני לא יכול לעמוד בזה, אני חוזר לבוטן ולאפונה שגדלתי בתוכם, ואני אומר, זהו, אני לא יכול לעמוד בזה, אני מעדיף לחזור, לריב עם הבן אדם שלידי על החנייה, וזה החיים שלי בעצם כרגע, זה המציאות שלי. תודעת הנס אומרת לי, אתה לא חייב להתעצבן כל היום בעבודה שלך, או לחילופין, אתה לא חייב לחטוף כל היום של העבודה שלך אלבונות או ביזיונות מהמעביד שלך, כי ככה לא חיים. אז תנסה לראות איך אתה משנה את זה כמה שיותר מהר, או שאתה משנה עבודה, או שאתה משנה את העבודה. אבל לשנות משהו שם. תנסה להרשות לעצמך, להרחיב לך את האישיות של עצמך בעניין הזה, דבר מאוד מאוד גדול. פלא גדול. ככל שאני מתרגל את זה לעתים יותר ויותר תכופות, החיים שלי מאפשרים לעצמם יותר תרגול ניסי במהלך החיים, ואני יותר מבין שניסים זה דבר מאוד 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 מערכת עם המון לוגיקה. ופתאום ניסים קורים באופן מופלא. פתאום דברים נורא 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 שלא ציפיתי בכלל קורים עם החיים שלי, כי אני מאפשר להם, כי אני מעברר אותם. בעצם החיים זה קצת כמו בגד שנמצא בתוך ארון הרבה זמן, לא מוברר, יש לו ריח נוראי של איזה סבתא של סבתא של סבתא כזה, ואתה פתאום עם נפטלין כזה, חומר משמר טוב, ואתה אומר, אני צריך להתחיל לנער אותו ולעברר אותו, אני צריך לעברר את החיים שלי מעצמי. זאת אומרת, גם קצת לצאת מהחיים שלי ולהשאיר אותם בלעדיי, זה גם יהיה להם טוב, וגם לעברר את עצמי להיות בלי החיים שלי, לקחת הפסקות תדירות, בתדירות גבוהה מהיום יום שלי. זה דבר שיכול להיות פעם ביומיים, פעם בשלושה, פעם ביום, פעם לא משנה, אבל זה צריך לקרות פעם בתדירות גבוהה. ככל שאני מאפשר את זה, אני מאפשר לשינוי להתרחש בחיים שלי באופן תדירי, באופן קבוע. זאת אומרת, השינוי, יש שני אנשים, יש בן אדם שבגיל 30, 40, 50 חזר בתשובה. היה לו איזה פיק במהלך החיים ואז הוא חזר בתשובה. זה לא באמת מעניין. למה זה לא באמת מעניין? כי זה כנראה אומר שבתוך ה-50, 60 שנה שלו היה לו רגע אחד של חזרה בתשובה. זאת אומרת, רגע אחד של עירות פתאום. מה יותר מעניין? מעניין כשזה הופך להיות משהו על בסיס יומי, על בסיס דו-יומי. מציאות שאני בעצם מאפשר לחיים שלי לעבור עברור קבוע. זה דבר שהוא בעצם לאורך זמן, הוא מאוד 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 מקבל שינוי בצורה משמעותית. לא מתוך סבל ולא מתוך איסורים, אלא פשוט מתוך להרשות לעצמי לקחת הפסקה מהיום יום שלי.
מעשה נפלא שמסופר, שסיפרתי אותו לפני כמה זמן, בזמן רבי אלימלך מליז'נסק. זה סיפור שאני מאוד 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 אוהב. יש סיפורי חסידים שהכותרת שלהם זה סיפורי איום. כן, מספרים לך סיפור יפה, אבל בסאב-טקסט, בסוגריים אומרים לך, אם אתה לא רוצה שהחיים שלך יראו ככה, אז תקשיב טוב טוב לסיפור הזה. כן, תמיד אני קורא אותם ואני כזה נבעת. כן, אז הסיפור איום הזה הוא הולך ככה. הוא מספר על זה שהיה איזה יהודי אחד שהיה מאוד מאוד עסוק. הוא היה קם בבוקר, עולה על העגלה, לוקח את הסוסים, שם את הגזעים על הסוסים, מוכר אותם במהלך היום, הולך בלילה, ישן, קם בבוקר וכן הלאה. זה היה המהלך שלו. מתי היה הרגע שהוא היה מתעברר לעצמו? פעם בכמה חודשים הוא אמר לאשתו ולחמיו, אני הולך להתייעץ עם הרבי שלי. אומרים לו, יופי, עושה נסיעה, לוקח את העגלה, נוסע לרבי אלימלך מליז'נסק, מחכה בתור, יושב עם הרבי. הרבי אומר לו, או, טוב שבאת, כן, מה אני יכול לעזור לך? והוא קבוע מתייעץ איתו על דברים עזועים לגמרי. שמע, רציתי לדבר איתך על הצירייה של העגלה, של הסוסים. מה אני עושה? אתה נשברה לי. שמע, נראה לי שאתה צריך להחליף צירייה חדשה. צודק. תודה רבה רבי. השם ישמור אותך, גם אותך. וכן הלאה, אחרי 3 חודשים הוא בא אליו, חצי שנה, הוא ניגש אליו, אומר לו, שמע, משהו עם האוכל לא עושה להם טוב. אומר לו, איזה אוכל אתה משתמש? אולי יש להם אלרגיה לסובין, אני יודע. סוסים בכל זאת. והוא נותן לו ככה, הרבי מליז'נסק לא בטוח שהיה בעצמו, הוא מבין כל כך בסוסים, אבל היה שואל את השאלות ומנסה להבין איתו ביחד. והיה חוזר משם באורות. אומר, זה היה רוחני, חבל על הזמן. איזה חוויה. חטפתי פרוג'קטור. טוב, עבר זמן, הבן אדם אבל כל שאר הזמן מאוד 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 עסוק. מסכן, הגיע יומו ונפטר. לא הצליחו להודיע לו שהוא נפטר. מה הכוונה? הוא המשיך את היום יום שלו כרגיל. לא מודע לזה שהוא מת. זה מין מושג שנקרא בספרי החסידות, מושג מאוד קשוח שנקרא בר מינן. כן, או בארמית לא עלינו, חוץ מאיתנו, סוג של חוצן כזה, הוא בעצם נמצא ולא נמצא. ויש כל מיני צדיקים בספרי החסידות שהתפקיד שלהם היה לאתר בר מיננים ולהגיד להם שהם לא חיים. פלא גדול. והוא נמצא בתוך העולם הדמיוני שלו, שבעצם הוא לא הצליח להתעורר ממנו, ופתאום יש לו חשק גדול להגיע לרבי. אומר לאשתו, שתקשיבי, שהיא בעצם לא באמת נמצאת, כי הכל מדומיין. אומר לה, תקשיבי, אני הולך מחר אל הרבי, יש לי לדבר איתו על איזה עניין אחד, יש איזה סוסה שנשבר לה הפרסה. היא אומרת לו, עזוב, קניתי לך בדיוק פרסה חדשה, אתה לא צריך. מחכת עליו חיוך כזה של איזה יופי. אומר לה, יופי, שם את הפרסה, הכל יסתדר. עוברים עוד כמה חודשים, ניגש לחמי ואומר לו, שמע, אני מחר כנראה הולך לרבי, כי אני רוצה לבדוק מה עם המזון של הסוסים. אומר לו, שמע, ביררתי הכל על המזון של הסוסים, אין צורך שתלך אליו, זה בסדר גמור, והבאתי לך מזון משופר. טוב. עובר עוד זמן ככה, וכל כמה זמן שיש לו איזה חשק לנסוע לרבי, פותרים לו את החשק הזה בפתרון טכני. קיצור, בסוף הוא כבר לא יאכל יותר, הוא התפרץ, קם באמצע הלילה, בלי שאשתו וחמיו ידעו, ודהר עם הסוס שלו, אמר, אף אחד לא הולך לעצור אותי, ונסע לליז'נסק. הגיע לליז'נסק, הרבי אלימלך בעצמו כבר נפטר לפני הרבה מאוד שנים, הגיע לליז'נסק, והוא דופק בדלת, פותח שם העוזר של הרבי, אומר לו, הרבי כרגע לא פנוי, אומר, זה לא מעניין אותי, פותח לדלת, עוקף אותו, דוחף אותו, עולה חדר ועוד חדר ועוד חדר ועוד חדר, זה היה נראה לו משהו שלא נגמר, בסוף מגיע לחדר של הרבי מליז'נסק, נכנס לפניו, מתחיל לפקוט, יש לו דמעות בעיניים, אומר לו, שמע רבי, אני המון זמן רציתי להגיע אליך, אל תשאל מה עבר עליי, רציתי לדבר איתך על האוכל של הסוסים, וגם על הצירייה, וגם יש לי עניין עם הגלגל של הסוס. אומר לו, מה עוד יש לך? אומר לו, הרבה דברים יש לי, הרבה דברים, גם הפרסות של הסוסים הלכו והתעייפו, ולא יודע איפה היית כל הזמן הזה. אומר לו, נשמה,
אתה מת. אומר לו, מה? אומר לו, אתה מת. אומר לו, אתה כבר 25 שנה לא חי. אומר לו, מה אתה מדבר? אומר לו, אני בעצמי כבר 15 שנים לא חי. ואתה 25 שנים לא חי, אתה מת. רק פשוט לא הצליחו להודיע לך את זה, כי היית נורא בקטע של החיים, של השגרת חיים הרצינית שלך, שאף אחד לא הצליח להודיע לך שאתה מת. הוא מתחיל לפקוט. הרגיע אותו הרבי אלימלך, אמר לו, שמע, עזוב אותך, אני יודע שאתה כואב, אבל אני אגיד לך משהו משמח. אם הצלחת להגיע עד אליי, אתה מאוד מאוד רציני. ואני אומר, אם כבר הגעת אליי, בוא תשאר פה איתי פה. כיף פה, תאמין לי. הוא נשאר בהיכל של רבי אלימלך מליז'נסק. ככה הסיפור הזה נפלא. הסתיים. פלא גדול. המציאות הזאת של בר מינן היא בעצם מגלה לי שאני בעצמי, בחלקים מסוימים של החיים, פשוט לא הייתי כאן. הייתי כל כך בשגרת החיים שלי, שהיא לא דווקא מתבייתת על שגרת חיים, היא מתבייתת בעיקר על מציאות חיים. כל כך נהייתי כלוא בתוך תודעת האפונה, שלא הצלחתי להאמין בניסים. ואז מדי פעם אומרים לי, אתה מאמין בניסים? לא מאמין בדברים כאלה. וואלה. תדע לך שגם ניסים לא מאמין בך. הוא כבר מנסה תקופה להאמין בך ולדפוק לך על הדלת, אבל אני בעצם לא מצליח לעברר את החיים שלי מעצמי. היכולת שלי בעצם להתעברר, לקחת הפסקות מהיום יום שלי, זה מפתח לריפוי של החיים שלי. זה מאפשר לי להיות בשינוי תדירי כלפי החיים, כלפי איך אני מתפרנס, כלפי איך הזוגיות שלי, כלפי איך ההורות שלי. אני מתבונן בדברים האלה כשאני פתאום מחוץ אליהם. כשנמצא במקום שאני מתפשט מהחיים שלי, בעצם משאיר אותם לבד שמה, ואני מצליח להסתכל, זה ממש תודעה מאוד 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 חשובה ומשמעותית. פלא גדול. אז אנחנו לקראת בחודש כסלב, זה חודש שמכין אותי לניסים, נס חנוכה. נס חנוכה זה נס שהתודעה שלי מצליחה להשתנות בו. ראינו בזוהר שיש כמה וכמה דברים שמעכבים לי את תודעת הנס להיות נוכחת במהלך החיים. הדברים האלה הם קשורים לשבעת המינים שנשתבחה בהם ארץ ישראל, כיוון שבעצם שבעת המינים האלה, ככה מובא בזוהר, זה עץ החיים. אבל שבעת המינים האלה, אם אני לא עובד איתם נכון, זה גם עץ המוות. אמרנו זה גם שבוע שעבר. מתוך שבעת המינים הוא עוסק בחמישה כללים רציניים שמרומזים בחמישה מינים שמעכבים אותי מלאפשר לתודעת הנס להיות בנוכחות בחיים שלי. אני אגע בחמישה הדברים האלה. הדבר הראשון שמעכב אותי מלחיות ומלחיות בקשר עם העולם הבא שלי, עם הניסים שלי, זה איבוד המשמעות. לאבד משמעות. בשלב זה או בשלב אחר, קרה לי מציאות שבה אני איבדתי משמעות. העולם הצייטני, מסגרות, כל מיני מקומות שבהם אני התרגלתי להיות במציאות כזו או אחרת, גרמו לי בעצם לציפייה מול החיים, שהציפייה הכי גדולה זה להיות בסדר. אני מזכיר את זה פעם בכמה זמן. הצייטנות היא בעצם גורמת לי לזה שהציפייה שלי אומרת שכל עוד המורה לא מתעצבן עליי, כל עוד המפקד לא משאיר אותי שבת, כל עוד אני נמצא הבוס שלי הוא בסדר איתי, אז הכל בסדר, ואז הכל בסדר. כשזה קורה ככה, כשהחיים שלי, התכלית שלהם היא לצאת בסדר, אני לאט לאט מאבד משמעות מהחיים. זה קורה לנו בהמון המון דברים, לפעמים זה נורא כואב. זה קורה בזוגיות שאיש ואישה מתאהבים. מה? סליחה. חשבתי שאמרה לי.
קורה לנו, זה קורה לנו במציאות חיים שבה תודה רבה, הנה חוט הקשב הריכוז שלי, כמו שאתם רואים, הוא במצב מאוד רציני, מאוד מתקדם. איש ואישה מתאהבים אחד בשני עד לב השמיים, יש שם עפים שם כוכבים לכל כיוון, הזוג הכי יפה בשכונה, פלא גדול, ופתאום משהו שם נהיה כזה חצי קלאץ', עייף, נרדם תוך כדי ריצה. למה? כי נשכחה המשמעות. בזוהר הוא מביא שזה מצב שנקרא, זה קלקול בפרי שנקרא פרי החיטה. חיטה זה איבוד משמעות. למה? ההי של החיטה זה רומז למשמעות, ובלי ההי זה הופך להיות חטא. חיטה בלי ההי הופכת להיות חטא. זאת אומרת, הכל חוסר דיוק אחד גדול. אם אשכחך ירושלים, המשמעות שלי, תשכח ימיני. זאת אומרת, כל פעם שאני אנסה לעשות משהו טוב, זה יצא לי הכי פשלה בעולם, כי אני כבר לא זוכר איך לאהוב אותך, לא זוכר איך לדבר איתך. איבדתי משמעות בחיים. ברגע שאני מנסה לשים לחיים שלי שהם יהיו בסדר, שהם יהיו נורמליים, שהם יהיו יקבלו ויים, אני מאבד את תמצית החיים שלי, את המשמעות שלי. התיקון של החיטה נקרא על להפריש חלה תרומה. חלה, חל, היי. אני מחזיר את ההיי בחזרה. אני מוליד אותה בחזרה בחיים שלי. ואז כל מה שאני עושה זה לא חוסר דיוק אחד גדול. כשאתה מזהה, כשאתה עושה המון דברים והכל נורא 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 בסדר, אבל שום דבר לא בסדר, אתה בעצם מזהה שחסר לך את האות היי. בעצם נפגע אצלי המשמעות בחיים. זה אחד מהדברים שמעכבים תודעת נס בתוך החיים שלי, זה שנפגע אצלי משמעות החיים. הריפוי לזה זה לחפש בשביל מה אני חי, מה מחיה אותי, מה בעצם מניע אותי, והרבה פעמים אני אגלה במצב כזה שמה שמניע אותי הוא נמצא בקצה סולם הערכים שלי. איך זה קרה? כי לא הבררתי את עצמי מספיק, לא לקחתי מספיק הפסקות מהיום יום שלי. אני מחזיר לעצמי את ההפסקות של היום יום, כי זה התרגול שעוזר לי לתרגל באופן מעשי את חזרת הנס. כל אחד עם הפעולה שיכולה להיות לו, זה יכול להיות ספורט, זה יכול להיות שיחה עם חבר טוב, זה יכול להיות לשבת לבד בהתבודדות, זה יכול להיות כל מיני דברים. כל אחד מכיר את עצמו ויודע מה מחזיר אותו לעצמו, בשביל לראות האם הדבר שמשמעותי בשבילי הוא בכלל מככב בחיים שלי, או שהוא נמצא איפשהו בשוליים של השוליים, ואני לא משקיע בו. זאת אומרת, הזוגיות הזאת, שהזוג הזה שהיו שני כוכבים, הם באמת היו שני כוכבים, רק שהם לא השקיעו בזה. ואז המשמעות שלהם, כשהיא לא מקבלת השקעה, היא נהיית שולית בשוליים של החיים. אז הדבר הראשון שאני מבקש כדי להחזיר את הנס לעצמי, זה למצוא את המשמעות שלי, ו... לשים אותה על ראש שמחתי, לא לשכוח אותה, להעלות אותה על ראש שמחתי. זה הפרי הראשון שמבקש ריפוי. הדבר השני שמבקש ריפוי, שהוא מתחבא בפרי שנקרא שעורה, הוא שאני לא מצליח ללמוד את השיעור שלי. בזוהר הוא מביא שעורה מלשון השיעור שלה. אם אני אקח את זה השיעור שלה, אז מיד במערכת זוגיות בן אדם מיד יבין מה השיעור שלה. כל בן זוג מיד יבין מה השיעור של הבן אדם שליד. אבל שיעור שלה, בזוהר אומר, זה כל אחד מאיתנו, זה על עצמי. השיעור שלי, שעורה. היי, זה בעצם נוגע שוב פעם בנקודה הפנימית שבלב, ושוב פעם אני אומר, אז מה השיעור? קרה לי משהו בחיים, ומה המסקנה שיצאתי ממה שקרה? איך אני יודע בעצם להתרגש מהחיים? מה מרגש אותי? שעורה זה מלשון שערת רגשות. הקדוש ברוך הוא מדקדק עם הצדיקים כחוט השערה, הכוונה הוא שם לב
האם הם לומדים לדייק ממה הם מתרגשים, שנאמר וסביביו נסערה מאוד. אני בעצם מברר לעצמי לאט לאט מה מרגש אותי, ואני גם לאט לאט לומד לברר מה כבר לא מרגש אותי. זאת אומרת, אם השיעור שלי הוא כל הזמן שקורה איזה חוסר דיוק, ואני השיעור שלקחתי זה שוב פעם להשתבלל או להתקפח או להתמרמר או להיכנס בעצם למקומות ששוב פעם פולטים אותי מהחיים של עצמי, אז אני מבין שזה שיעור שאני לא, אני כבר לא רוצה לקחת אותו יותר. אני מבקש ללמוד את השיעור שנכון לי ללמוד. הריפוי של השעורה זה ללמוד מה השיעור שלי. כשאני לא לוקח את מה השיעור שלי, אני לוקח את מה השיעור של הבן אדם שלידי, או של העולם, או שאני נפגע מהמון המון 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 דברים, והם מה שבעצם עיקר, מה שמעסיק לי את הלב, ואני לא מצליח בעצם לקבל את השיעור שלי. אז מה שקורה זה שאני שוב פעם חוסם לתודעת הנס את המקום שלה. כשאני מצליח להתרגש מהדבר הנכון, אני כאילו מתפנה לניסים. אני מתפנה לתת לדבר הזה שהוא יהיה יותר טוב לדבר הנכון. הפרי השלישי, גפן. גפן בא לרפא את הבגידה והמציצנות. מה זה הבגידה והמציצנות? זה נקרא גפן. רבי נחמן מדבר על זה שיש שני סוגים של סודות. סוד אחד נקרא סוד אחד, והשני נקרא סוד אחר. יש שני מציאויות שבהם אני נורא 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 נמשך. אני נמשך או לדברים שממש שייכים לי, או לדברים שממש לא שייכים לי. בעצם כשאני לא מוצא את הטעם בחיים שלי, אני מתחיל לחפש אותו בחיים של אנשים אחרים. איזה חוויה נוראית זה שאיזה דודה תופסת אותך, אומרת לך, נו, אז מה אתה עושה היום? עכשיו יכול להיות שהדודה הזאת זה, היא בכלל לא דודה שלך, זה חבר שלך מהתיכון, זה לא משנה. אבל הוא מדבר כמו הדודה שלא הייתה לך אף פעם. בעצם אתה מרגיש שהשאלות שלו, הן בעצם אומרות, בין השורות אומרות ככה, תקשיב, לי אין חיים, ואתה נראה לי, מה זה בן אדם חיים? יש מצב לקבל קצת את החיים שלך נשמה, תן משהו, תן, זרוק איזה עצם. ואז מה קרה? דווקא ראיתי שהסתובבתם ביחד, וזה היה נראה נחמד מאוד. זה בעצם מציאות שאני מתחיל להיות ניזון, לא מהחיים שלי, כי אני כבר בעצם קולט שהחיים שלי הם מה שקוראים בשל רציני ביותר, מי שמכיר את המונח הזה. אבל מה בשל? זאת אומרת, החיים שלי הגיעו למקום שהם פשוט, היובש, חוק היובש פשוט נכנס לשם, ובמקום לחפש את היין ואת הגפן בתוך החיים שלי, אז אני מתחיל לחפש אותם בכל מיני סיטואציות מבישות ביותר. יש לנו כאלה בגידות קטנות בעצמנו, יש לנו מציצנות קטנה. האפשרות שלי בעצם לזהות, להסתכל בחיי העולם הזה כדי לקבל עולם הבא. אני מסתכל, אני לא נבהל מזה שאני קצת לא מדויק בלשון המעטה, ואני אומר, אוקיי, אני לפחות מזהה שזה דבר שהוא מונע ממני לקבל את הנס. לקבל את הנס זה להחזיר את הרטיבות, את העסיסיות, את המתיקות, את הנעימות, את הבשלות לחיים שלי. סוד אחד, לחפש אותם שמה. פלא גדול. זה הריפוי של הגפן, ריפוי הסוד. כן, קודם כל, בכל אחד מהדברים אני בעצם צריך להיות מודע למה, לדבר עצמו שזה נקרא חיי העולם הזה. אני צריך להיות מודע למציאות שאומרת לי, אוקיי, אני עכשיו חתיכת מציצן בוגדני בעצמי, חבל על הזמן, חסר תקנה. אוקיי, אני לא הולך עכשיו לפקוט על הדבר הזה, אני רוצה להיות רק מודע לזה, לראות את זה, להבין את זה. והשלב שנקרא לקבל חיי העולם הבא, זה האם אני יכול להאמין במציאות שיכולה להיות לא ככה. בשביל זה אני צריך לרענן את עצמי כמה שיותר פעמים במהלך השבוע, במהלך החודש, במהלך החיים, כדי לאפשר לעצמי בעצם תודעה שאני רוצה לראות איך הגפן היא נמצאת חלק מהחיים שלי. הפרי הרביעי, הדבר הרביעי שמעכב את הניסים, זה מאמץ יתר.
זה רומז על תאנה. תאנה, הסגולה שלה זה שהיא לא נותנת את כל הפירות שלה בבת אחת, אלא כל פעם היא נותנת חלק מהפירות. חזל ממשילים את התורה לתאנה. אומרים, אתה לא תוכל להקיף את כל התורה בפעם אחת, תשחרר בן אדם. היא כל פעם תיתן לך פירות מסוימים, ויש פירות שלא הבשילו. הפירות של התאנה לא מבשילים באותו זמן. אבל אני רוצה לעשות פרויקט, אני רוצה לקטוף את כל הפירות עכשיו. מאמץ. ברגע שזה מאמץ שהוא לא קשוב, זה מאמץ שו. פלא גדול, ככה מובא בזוהר. מאמץ שו. זה בעצם מאמץ שאני לא מצליח להיות בדיוק וקשב פנימי, לראות מה בשל ומה לא בשל, מה שייך לי ומה לא שייך לי. זאת עבודה של נחת. רבי צדוק הכהן אומר שהעבודה שלנו, אני צריך ללמוד לתרגל לעבוד מתוך נחת פנימית, זאת אומרת מתוך מקום בתוכי, שהוא לומד לעבוד מתוך המנוחה, מתוך הקשבה, מה ששייך לי הוא יהיה איתי עכשיו, ומה שאין לי עכשיו הוא לא שייך לי. אני חייב ללמוד לקחת את זה, כי אם לא, אני אפגע במציאות, אני אפגע בעץ, ואני אקח את מה שלא, אני אעבוד נורא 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 במאמץ. זה מרומז בפסוק נפלא בתהילים, דוד המלך, איזה פלא גדול, באמת פלא גדול, רדיקל, ללא ספק. הוא אומר ככה, שב לכם משכימי קום מאחרי שבט, אוכלי לחם העצבים. פלא גדול, איזה ביטוי מדהים זה, אוכלי לחם העצבים. עכשיו אנחנו יודעים שפעם היה עבודה זרה שנקראת עצבים, אבל גם אם אני לא יודע את הדבר הזה, ואני יודע שפשוט יש לחם שמגיע בכל כך הרבה עצבים, שאני אומר, תקשיב, זאת הייתה עבודת שו. עבדתי לא נכון, כי הייתי מותנה בתפיסה שאומרת ש... תפיסה של עולם ההישרדות ולא של עולם הניסים, שאומרת לי שככל שאני עובד יותר, ככה יקרה יותר דברים טובים, וזה הפך האמת. המשך הפסוק, שהוא ממשיך עוד להתקדם, כן ייתן לידידו שינה. פלא גדול. לידידו ייתן שינה. המאה שילוח אומר, שמי שלומד לעשות את העבודה נכון, הוא עובד בנחת. ממש ככה. זה תרגול שלי בעצם ללמוד, להבין שאני לא מתאמץ מאמץ יתר כלפי אחרים, וכשאני מתאמץ מאמץ יתר, אני עושה שם משהו לא נכון. זה נקרא, שב לכם משכימי קום מאחרי שבט. תמיד הולכים לפני ראשון, ותמיד עוזבים אחרון, והכל מתוך לחם העצבים. האכילה הזאת לא מזינה. הוא אומר שגם בעבודת השם, הדבר הזה יכול להתחבר לך כשאתה נמצא, וזה נקרא לא תישא את שם השם אלוהיך לשווא. מלשון שווא לכם משכימי קום. זאת אומרת, כשאני עושה עבודה מאומצת גם בעבודת השם, אני עושה שם בעצם עבודת שווא. אני עושה עבודה שהיא פוגעת בפרי התאנה, שהיא לא קשובה. אני יכול להיות לא קשוב גם בעבודת השם. אני יכול להיות לא קשוב בכל ענפי המקצוע של החיים, בכל הנקודות. הנקודה של התאנה, מה שהיא מבקשת, זה הקשבה פנימית ולעבוד מתוך הרפאיה. זה מאפשר לנס להגיע, כיוון שכל עוד אני עסוק בריצה מתמדת, בחוויית מה שסיפרנו, סיפרתי את הסיפור של הבר מינן, אז אני בעצם, אני מחבל בפרי התאנה. הפרי החמישי הוא בעצם פרי הרימון, נועד לרפא את עולם התדמית והשקרנות שלי האישית כלפי החיים. הרימון הוא בעצם בנוי ממעטה חיצוני ופירות פנימיים. בעצם מציאות שאני מזהה שהתדמית היא מאוד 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 חזקה בחיים שלי. איך אני נראה, איך הדברים נראים, מה אנשים חושבים עליי, זה בעצם מניע אותי. אני מסתכל על זה, אני מסתכל על בן אדם מכף רגל ועד ראש, אני אומר בונה, אני מסתכל איך הוא נראה, ואני לא מסתכל עליו, אני לא רואה אותו. כן, פלא גדול. פלא גדול. הנקודה של הרימון היא נקודה שהיא מבקשת ריפוי. ריפוי ללמוד לעבוד נכון עם עולם התדמית. זאת אומרת, עולם התדמית זה מציאות קיימת, מציאות נוכחת. יש לנו חיצוניות, חיצוניות זה לא דבר רע. יש לנו המון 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 מקובעות של איך הדברים נראים. זאת אומרת, כשאני ניגש
לפתוח ספר חסידות. ואני מסתכל על ספר חסידות ואני אומר, בונה, הוא מאוד חכם בעל הספר הזה. תראה איזה כישרון היה לו של כתיבה והגעה ורבלית. איזה מתודות נפלאות הוא השתמש. אז אני מפספס את הנקודה, בן אדם בא להביא לך רפואה, נשמה, שחרר שני אחת המתודות. אני מסתכל, כשאני בעצם מתרגל להסתכל על, על הבחוץ של הדבר, אני שם את הדגש בדיוק על הדבר הלא רלוונטי. אומרים שבנקודה עדינה זה היה החוסר דיוק של אלישה בן אבויה, שנקרא בגמרא אחר. הוא חשב שיש שתי רשויות, הקדוש ברוך הוא ועוד מלאך שנקרא ממתת, מלאך ממתת, או השם המלא שלו זה ממתת, תת, רי, רימון, כן, נכון, רי שבבנו, תודה רבה, רון, כן, רון. והוא ראה את המלאך העוצמתי הזה, ממתת.com, רון, והוא באמת, וואו, הוא חשב שיש שני אלוהות בעולם, עד כדי כך הוא התבלבל מהמלאך הזה. המלאך הזה, הכוח שלו זה שהוא מביא איתו נקודה חיצונית מאוד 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 עוצמתית, והשפע עובר דרכו. במלאך ממתת הוא מורכב מאותיות תת, שזה גימטריה חי, החיות שממלא, ורימון. תת רימון. תת רימון זה בעצם אומר שיש בו משהו חיצוני, ויש בו משהו פנימי, איזו נקודה פנימית שמחיה אותו. אני רואה לפעמים משהו נורא, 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 נורא מדהים בחיצוניות, אבל אני יודע שהוא עוד לא חלק ממה שיש לו בפנימיות. בן אדם שהיופי שלו החיצוני הוא נורא נורא גדול, לא משנה אם זה גבר או אישה, יש לו בעיה, יש לו ניסיון, ניסיון לדעת כמה הוא באמת יפה, פלא גדול, כמה הוא באמת יפה, כי הוא באמת יכול לחשוב שהיופי שלו זה הרימון שהוא מראה כלפי חוץ, והרימון הוא רק עיסוי למה שיש בפנים. בן אדם שהתדמית שלו היא תדמית נורא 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 רצינית, איזה רב גדול או איזה מורה גדול או לא משנה מה, רופא גדול או משהו אחר גדול, יש לו ניסיון מאוד מאוד רציני, הוא יכול לחשוב בטעות שזה הבן אדם, ולאבד את זה שהבן אדם זה הנקודה החיה בתוכי. פלא גדול. רבי מאיר היה לו את היכולת לתקן את אלישה בן אבויה, רבי מאיר רימון מצא, תוכו אכל וקליפתו זרק. הוא היה מזכיר לאחר בעצמו את הנקודה הפנימית שאחריה הוא חיפש. פלא גדול. יש לנו תפילה עמוקה בתוך הלב, להיות בעולם שמרשה לעולם החומר ועולם החיצוניות להיות נוכח, אבל לא לתת לו לעבוד עליי, לסנבר אותי. הדבר החמישי שמעכב זה בעצם תדמית ולשקר את עצמי ושוחד. אני מרפא אותם על ידי הסתכלות בבפנים, להבין בעצם מה מניע את הדבר. יש לנו תפילה מעומק הלב, לאפשר את חמשת המרכזים האלה שלא יעקבו את הודעת הנס שתהיה נוכחת בחיים שלי, ולא רק זה, אלא שהנס יהיה יום יומי במהלך החיים שלי. לא רק שאני אאמין בניסים גדולים, אני אחיה ניסים קטנים כל הזמן. יש לנו בקשה גדולה לחיות את הניסים בתודעה שלנו ולא להתפלא כשמגיעים, להרשות להם להגיע. Oh, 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 oh
ברשותכם ככה נקצר, אבל נביא משהו מהגמרא. רב איקלה להו, אטרה, איך הוא מתרגם? גזרת ענית ולא אתה נקרא. נחית קם ישליך בציבור, אמר משיב הרוח ונשב זיקה. אמר מוריד הגשם ואיתה נקרא. אמר למה יובדך? אמר למיקלה דרדקה ענה, ומקרינה לבני עניה כבני עתיה. וכל דלה אפשר לה, לה שקלינה מיני מידי. ועד לפירה, שחברה וכל מען לפשה משחדנה למינהו מסדרמן לה ומפייסן לה עד העתיב אתה. עכשיו נתרגם בזולזות. רב מכלל האתר הוא גזר תענית ולא במטר. ירד לפניו שליח הציבור, אמר משיב הרוח ונשב רוח. אמר מוריד הגשם ובמטר. אמר לו מה מעשיך? אמר לו מלמד הרדקים אני, הוא מלמד מקרא לבני עניים כבני עשירים, וכל מי שאינו יכול לשלם אני לוקח ממנו דבר. ויש לי בריכה של דגים, וכל ילד שפושע אני משחרר אותו בהם ומרגיע אותו ומפייס אותו עד שהוא בא בקור. אז יש פה בעצם איזשהו מצב מיוחד שלא יורד גשם באיזושהי הערה ומגיע איזשהו רע וזו תענית ולא מגיע גשם למרות זה, ומגיע שליח ציבור, והשליח הציבור באמת שלו באמת הוא מצליח להוריד גשם. ואנחנו זכינו, אני חושב ש זכינו לרב ולמוריד גשם, ש ברוך השם, אני חושב הרב שאתה מביא לך איזה יכולת ממופלאה לתת לכל אחד ואחד את הנקודה שלו ואת הפיוס שלו שהוא צריך ככה כדי להתקדם במסע האישי שלו. אז תודה רבה על זה. וברשותך, ברשות הציבור, אני אגיד עוד איזשהו משהו שהוא גם נושא שלא פשוט לדבר עליו, אבל אנחנו נראה לי פה
כבר מספיק באינטימיות וחברות, וראוי גם על זה לדבר. אז השיעור בהשתתפות של 20 שקלים. אני רוצה לספר לכם ככה טיפה מאחורי הקלעים, שהרב יעקב תורם לבית הכנסת בשביל שנוכל להשתמש פה בבית הכנסת ולשבת פה, והוא משתתף בניקיון ובהוצאות של הבית כנסת, והוא דואג, כמו שהיום הוא דואג לקפה ולתה ולדברים, ממש ככה משקיע מזמנו ומרצו, הוא ומשפחתו ככה דואגים שבאמת יהיה פה נעים וביתי לכולם, ובזה אני חושב שיהיה מן הראוי וככה הכרת הטוב שלנו שכולנו שתתפו ב-20 שקלים ובמעלה מי שמעוניין. וכמו שגם קראנו פה מהגמרה, אז אני חושב שמי שאין לו את האפשרות לעמוד בזה, אני חושב שהרב יעקב כמובן ימחל וישמח ושהוא יבוא וילמד וימשיך להגיע, אבל מי שכן, ברוך השם, אני חושב שהסכום הזה, אז אפשר לעמוד פה ושווה את זה, אז הציבור מוזמן להשתתף. זהו הרב יעקב, תודה רבה, תודה לכולם. איזה נשמעת, אני אביא את זה, מתיקות אותך. תודה. תודה רבה. תודה לכל מי שעוזר ככה להגן את השיעור. נועם, אתה יכול ללחוץ על האדום שיהיה כחול? תודה. אחרי זה אני אתן ברכה.